בשבוע שעבר התקיימו חגיגות בכפר הפלסטיני קדום שבאזור שכם. בחגיגות ציינו התושבים שנתיים למאבקם נגד סיפוח אלפי דונמים מאדמתם להתנחלות קדומים ונגד חסימת הגישה המרכזית לכפר על ידי הצבא. בנובמבר 2010 קבע בית המשפט כי יש לפתוח את הכביש הראשי לתושבי קדום. אולם הצבא ממשיך לחסום את הכביש, דבר שהביא את התושבים למאבקם העיקש. השבוע הרשו לעצמם התושבים לשכוח לכמה שעות את שגרת הדיכוי, העוני, גזל האדמות והגבלת חופש התנועה. כך נראה המאבק בקדום בשנתיים האחרונות. צבא מסתער על הכפר עוד בטרם ההפגנה מתחילה. מנגד עומדים התושבים, חלקם ילדים, כשבידיהם אבנים. התושבים לא נסוגים מול המתקפה ומשיבים אבנים לעבר מקורות הירי. המאבק בחיילים קיבל ביטוי גם בחגיגות, שם ערכו הנערים מיצג המדמה את המאבק שלהם בכובש. התמונות הללו אולי יהיו קשות לחלק מהצופים, אבל זו הצצה חשובה על המציאות בה חיים תושבי הכפר.